והיום נתמקד בלמה חשוב להתחיל את תהליך האימון, אחרי שכבר קצת הכרנו את המתאמן, במיפוי של מערכת הערכים שלו, הצרכים שלו, המניעים שלו וגם החסמים שלו. אחת הסיבות המשמעותיות לזה שבמהלך החיים אנחנו קצת מתרחקים ממערכת הערכים שלנו, מהליבה הבסיסית שלנו, מאיזשהו סנטר. ומתחילים באיזשהם פעולות ריצוי או התפשרות למיניהם, כמו לעשות את מה שההורים רוצים מאיתנו, כמו ללכת אחרי מה שמקובל, איזשהו סמל סטטוס שלא כל כך מתאים עבורי, בן הזוג או אולי אפילו הילדים. ואז המתאמן מתרחק מעצמו. ההתרחקות מעצמי מובילה לאיזשהו תסכול, חוסר מיצוי עצמי, וככל שאנחנו נעבוד על זיהוי ומיפוי מערכת הערכים שלנו, המתאמן ידע שהוא יושב על איזשהו ציר שהוא מאוד משמעותי עבורו, הוא ידע מתי הוא סוטה ממנו והוא יודע איך להתחבר, יש לו איזשהו רפרנס כדי לחזור אליו בחזרה. לכן כל תהליך אימון טוב מתחיל בזיהוי ומיפוי מערכת הערכים. בהמשך אני אלמד איך עושים את זה.